כן, אז מה הוא עושה? מה אתה עושה פה בחנות? אני בונה כינורות ומתקן כינורות. בונה כינורות ומתקן כינורות. אני אראה לך כינור מוזר שאני בניתי למישהו ש... יש משפט בתהילים שאומר לנצח על השמינית. זה כינור של אדם שהזמין אותו והוא לא יודע לנגן, אבל זה כינור שיש לו 8 מטרים. 4 מטרים פה ו4 מטרים, ויש לו גם לנצח על השמינית. מה שהוא ביקש, עשיתי לו. יפה. 8 מטרים. איך הגעת לעסק כדי להתחיל לייצר? אני קודם כל כישרון. כישרון היה לי. ידע לא היה לי, רכש את הידע מארצות הברית. עם חומר, עם ספרים ועם כל מיני... את הידע אני רכש... זאת אומרת, אם אני עכשיו גר בחיפה או בירושלים, ואני רוצה לקנות, אתה גם מוכר? לא, או רק מתקן? אני גם מוכר. אני גם מוכר, כן. אוקיי. ודווקא באשקלון בחרת ולא בתל אביב או ירושלים? כי אני תושב אשקלון. כמה שנים אתה עוסק בזה כבר? 10 שנים בערך. יפה. אתה רואה את הכלי הזה? אז זה בתהליכי בנייה? זה. זה כלי שאני היום אספר לך היסטוריה שלו. זה כלי מאוד מאוד ייחודי. ומה הייחוד שלו? זה מיועד לנשים בהיריון. מה אתה אומר? לנשים בהיריון. ומה זה אומר? אישה בהיריון בחודש החמישי או השישי. עכשיו, התינוק כבר ערני, הוא כבר מבין. אז מה היא עושה? היא שוכבת על ה... בין החיידה לבטן. אני אראה לך עכשיו את הסרט ההפוך. הנה, אתה רואה את הפתח הזה? הפתח הזה זה יושב לה על הבטן, ואז היא מתחילה להוציא צלילים, וזה עושה לתינוק טוב. יש היחידי בעולם, לא? לא עושים את זה. יש עושים? אתה מבין? נחזה, ואז התינוק שומע את זה וזה עושה לו טוב. זה מאוד יפה, מאוד מרשים. זה עשיתי דוגמה, אתה מבין? יפה מאוד. יפה. בית מלאכה לעניין וחמוד. תראה, זה בית מלאכה קטן, בכל ה... כל הכבוד. אתה מכיר אותו? זה אוריקו מסיאס, לא? נכון. מי זה על ידו? על ידו מי זה יכול להיות? בוא נה, היית יפה פעם. עזרה. יעד לך בגלל צביר. כבר רע. תודה רבה. היה ממש מרשים, מעניין. תודה. ששון, מה בדיוק המיוחד בכלי הזה שאתה מאוד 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 ככה קשור אליו? זה כלי איחודי, כלי נשמה. אין לו מגבלות, אבל הוא כלי קשה. צריך פשוט ללמוד הרבה, אבל האפקט שאתה יכול להוציא ממנו זה לא כל כלי מסוגל לעושה אפקטים כאלה, באמת. אני מבין שאתה בנית אותו. זה כלי שאני בניתי. אני גם רוצה להשמיע לך את ה... אתה מופיע איתו גם? זה לא, זה יקר, אני לא בשביל להופיע, אני פחד, פחד עליו. באמת. אתה, זה מוערך בראש... מה זה בדיוק הידיעות האלה? בראש פינה, יש מישהו בראש פינה שיעריך אותו בערך ב-16,000 שקל. ואני לא מוכן למכור אותו גם במחיר הזה. למה? אתה שומע את הצליל שלו, פשוט, אתה כל מי ששומע. מה? בעוצמה? כל מי ששומע את הכלי הזה, הוא מרגיש שזה כינור ייחודי, מיוחד, מבחינת הצליל, מבחינת הסאונד, מבחינת הכל. אני אשמע לך כרגע. מה הביא אותך לעשות את זה? קודם כל אני מוזיקאי, ואני אוהב את זה. וכמו שאומרים, כשאתה אוהב דבר, אתה לא יכול. אני אכין את זה. מדהים, מדהים. מהחסרה, כל הכבוד.